שלום. אנחנו רוצים להגיד שלום לסיוון המאמנת, והיא מנחה את הברס הכי צעירה בישראל. רגע, ואיך בכלל הגעת לכל האקסס ברס הזה? לפני כמה שנים היו לי כאבי בטן למשך הרבה מאוד זמן, אז אמא שלי חיפשה משהו שיכול לעזור לי, ובעצם היא שמעה על הדבר הזה אקסס, ובלי שהריצו לברס או משהו כזה, היא לקחה אותי והלכה ללמוד איתי ברס. סיוון גם עשתה לי ברס בקורס ESB של דן לפני שנה. ממליצה לכם בחום לקבל ממנה סשן. ויצא לך גם להנחות מבוגרים בקורסים? כן. בקורס הקודם אני ואמא שלי הנחנו ביחד, אישה ו3 ילדים שלה. הולכות ביחד. ומה יותר כיף, להנחות מבוגרים או ילדים? או מי יותר מעצבן, נקרא לזה ככה? המבוגרים או הילדים? מבוגרים. כן? למה מעצבן בנו? כי אתם לא קולטים. לא צריך, לילדים צריך להסביר קצת פעמים. כי הם קולטים יותר מהר. ומבינים קסם יותר מהר. סוג של קסם, זה לא קסם. מה הכוונה? וואה, אני לא מבינה, מה זה קסם? למה את מתכוונת? כאילו, זה ילדים יותר, ככל שהם יותר קטנים, עדיין לא מאמינים בקסם. ומבוגרים כבר בונים לעצמם חומות על חומות על חומות שכל מה שככה מציאות וככה זה וככה ואי אפשר לשנות ואי אפשר לעשות ואי אפשר. אז מה, איזה עצה תתני לנו, או איזה שאלה תגידי לכל המבוגרים האלה? מה זה שכחו? מה זה אפשרי שתכירו בקסם? קסם. הילדים לבוא לקורסים, ללמוד את ברס? כן. ברס במיוחד כי אפשר להריץ את הנקודות של הברס גם לא בסשן מלא. אפשר לעשות את רצועת השתיים וההשתלות, ככה לתמיכה. וכאילו הרבה נקודות של ברס, אני לא רוצה לעבור על זה. וזה יכול לעזור לנו לדברים, כמו לחץ לפני מבחנים, או פשוט שאתה כועס, שאתה מנסה לישון, וגם זה כיף שאם ההורה שלך רוצה, כואב לו, זה יכול לעזור. ומה הכוונה כשלמשל ילד כועס, אז איך זה יכול לעזור לו בעצם? אז זה יכול להריץ את אחת הנקודות, תלוי מה הוא מרגיש שהוא רוצה, מה הוא מרגיש נכון לו, ואז כאילו זה לאט לאט נרגע. ובסופו של דבר, כאילו לי זה עובד, ככה אני עושה. בסופו של דבר זה כאילו הכעס הרבה יותר חד. ויש איזה כלי אחר חוץ מהברס של הגישה שיכול לעזור? כן, יש את מאוד אפשרי ונקודת מבט מעניינת וכל השאלות וכאילו פוחד פוד ואת המנטרה ואת המשפט המשוגע ויש לנו מלא. וואו, מלא דברים. אז על מה הכי את רוצה לספר לנו? אנחנו רוצים שתתני לכל מי שעכשיו מקשיב עוד איזה כלי אחד שממש כדאי לו ללמוד. נראה לי נקודת מבט מעניינת. גם לי. אז כאילו שמישהו מעליב אותך, יש לך חולצה מכוערת או משהו כזה, אז אני עוברת את זה בלב כדי שלא לחשוב שהוא משועד. אז אני אומרים בלב או בקול רם, אם זה אנשים שמבינים מה כסף, או שסתם אתה רוצה לעצמם את הבן אדם. נקודת מבט מעניינת שיש לך את הנקודת מבט הזאת, שזה פשוט כמו שנשמע, שזה מגניב, כך תחשב, זהו. ואז אפשר לומר את זה כמה פעמים שאתם רוצים,
עד שאתם באמת לא מרגישים רע עם עצמכם, או עד שאתם לא שופטים את עצמכם, או אם אתם... דוגמה אחרת שאפשר להשתמש בזה, זה שאתם חושבים, אני שמנה או שמן, או למה אני עושה את זה לעצמי בנות? או איזה מעצבן הוא, או היא. אז אפשר להגיד נקודת מבט מעניין שיש לי את הנקודת מבט הזאת, כי זה נקודת מבט שלי. נאמר את זה כמה פעמים שפחות מרגישים בעיה עצמכם, או שפחות כועסים על זה. זה עובד, ניסית? כאילו היית פעם עצבנית על איזה חברה והתחלת להגיד נקודת מבט מעניינת, יש לי את נקודת המבט הזאת. וזה, מה זה עשה? זה קצת הרגיע לי את הכעס, וגם כעסתי עליה, כי... לפעמים לא כועסים. כן, אבל זה כן הרגיע את הכעס שלי, זה כן עזר לי להתמודד עם הכעס ועם החלבה. מה קרה? הייתי בכיתה וכולם צחקו עליי שאני בראש. אבל זה רק נקודת מבט מעניינת. מה? נקודת מבט מעניינת. נקודת מבט מעניינת. נקודת מבט מעניינת אומר שזה מה שהם חושבים. וככה הם ימשיכו לחשוב, אבל זה לא אמור להשפיע עליך. פשוט כשאמרו לך משהו ואתה נעלב, אז תגיד נקודת מבט מעניינת שיש להם את הנקודת מבט הזאת. טוב, בסדר, אני מנסה. נקודת מבט מעניינת שיש להם את נקודת המבט הזאת. ומה הכלי שאת הכי אוהבת בעולם? אני הכי אוהבת באקסס את הכלי שקוראים לו קל כבד, שזה בעצם כלי שעוזר לבחור כל דבר, אפילו את הבחירות הכי פשוטות. הרבה אנשים עושים את זה, שבעצם הם חושבים על הדבר הזה, נגיד אני רוצה שוקולד או ענבים, אז אני חושבת על ענבים, ואז נהיה לי כבד בגוף, ואז אני חושבת שוקולד, ואז נהיה לי קל בגוף, כמו שאני תמיד רוצה שוקולד, אז זה לא שאלה, אבל ואז כאילו, מה שקל, זה לרוב, כאילו תלוי מה אתה מחליט שיהיה. לרוב מה שקל זה טוב, בקיצור. ואז מה שאתה רוצה. כן, זה אם אתה לא מצליח לבחור. אבל אני עושה את זה עם הידיים, באוויר, שאני עושה כאן זה ענבים, כאן זה שוקולד, מה שיורד זה לא, מה שנשאר למעלה זה כן, אני עוצמת עיניים, ואתם רואים שזה עלה וערד, זה ממש עלה וערד, אני לא הורדתי את זה, אז מסתבר שבא לי ענבים, למרות שממש בא לי שוקולד. אז... או שלא. אז ככה אני עושה את זה, כל אחד מוצא את הדרך שלו, וזה פשוט עוזר לי לבחור. מה קורה אם נניח המורה רוצה לתת שיעורי בית ואת אומרת להם שזה כבד לי.